בוקר טוב, שבוע טוב לכולם, ברוכים הבאים לסדר בוקר, תוכנית הלימוד היומית של בית אביחי. לכל מי שמצטרף לנו הבוקר, גם חברת הלומדים הקבועה וגם מי שמגיע בוקר לסדרה החדשה שאנחנו פותחים הבוקר, סדרה בתשעה מפגשים, שתחל מהיום עד לסוף שבוע הבא, ותעסוק בקבלתו של רבי משה קורדוברו. אנחנו מאוד שמחים לארח כאן בסדר בוקר את אחד מבחירי חוקרי הקבלה בדורנו, פרופסור משה אידל, שילמד את הסדרה הזאת, שהוא נחשב לאחד מהגדולים של החוקרים גם בארץ וגם בעולם, פרופסור אמריטוס של האוניברסיטה העברית, חתן פרס ישראל למחשבת ישראל לשנת השנת, וחוקר בכיר במכון שלום ארטמן. פרופסור אידל משמש גם כנשיא האיגוד העולמי למדעי היהדות, בין עשרות הרבות של מחקריו, עוסקים במיסטיקה יהודית, מגיה, דמויות של מקובלים, חסידות ועוד כהנה וכהנה. ואנחנו שמחים ללמוד היום, להתחיל ללמוד היום על נושא שפרופסור אידל בחר, על דמותו של רבי משה קורדוברו ועל עולם הקבלה שפיתח. אנחנו שמחים מאוד שאתה איתנו. בבקשה, פרופסור אידל. בוקר טוב. בפגישה היום אני אדבר על ארבע נקודות שהן מסבירות כיצד רבי משה קורדוברו הפך להיות מה שהפך. נקודה הראשונה ברורה, לפני 500 שנה נולד משה בן יעקב קורדוברו, איננו יודעים מתי, איננו יודעים איפה, אבל די ברור שזה מחוץ לספרד וחוץ לפורטוגל, והנסיבות, וזו הנקודה השנייה, הנסיבות ללידתו מחוץ לחצי האי האיברי קשורות לגירוש ספרד ופורטוגל, מאורע חשוב ביותר להתפתחות היהדות באופן כללי ובמיוחד לגבי הקבלה. ב-1492 ו-1496 היו שני גירושים שלמעשה שמו קץ להתפתחות רוחנית רבת שנים ומאות בשנים של יהודי ספרד, כאשר היהודים גורשו בהתחלה מקסטיל ואראגון ואחר כך מפורטוגל, או נאלצו להתנצר. זהו מאורע טראומטי בלי ספק לאנשים שעברו את זה, למרות שאני מניח שכל אחד עבר את זה בצורה שונה. השאלה שנוגעת לנקודה השלישית היא מדוע באו מקובלים לצפת. כדי שנבין, חלק קטן מאוד מהמקובלים הגיעו לצפת. לא שהמקובלים עזבו את חצי האי האיברי והגיעו כולם בצפת. חלק גדול נשארו בצפון אפריקה, מקום ש אליו הגיעו מגורשים בייחוד מדרום ספרד, מאנדלוס. חלק אחר הגיע לאיטליה ונשאר באיטליה. חלק אחר הגיע לאימפריה העות'מאנית, מה שקוראים היום טורקיה, ונשארו שם. חלק אחר הגיע לירושלים ונשאר בירושלים. כך שהעלייה של המקובלים בצפת זה תופעה אחת ממגוון הרבה יותר גדול של מאורעות שקשורים לנדודי המקובלים מיד אחרי הגירוש. אבל בלי ספק המקובלים בצפת הם היו הפוריים ביותר וגם המקוריים ביותר מכל המרכזים האחרים של קבלה שהתפתחו אחרי גירוש ספרד. והשאלה היא, מדוע בחרו מקובלים להגיע לצפת דווקא ולא לירושלים? גם שם הגיעו מקובלים אחרי הגירוש. זאת שאלה לדעתי קרדינלית להבנת התפתחות הקבלה במרכז הזה. צפת לא היה מרכז קבלי חשוב וידוע. היו מקובלים
בצפת, אולי מהתחלת המאה ה-14, אבל זה לא היה מרכז. לא היו אנשים שלמדו יחד. היו אנשים באו לזמן מה, לפעמים נפטרו שם, לפעמים עזבו. כך שלפני שעולה המרכז שאני מדבר עליו, הצפתי, משנות ה-30 של המאה ה-16, זה מאורע יוצא דופן. המאורע הזה מתחיל באופן, לדעתי, מאוד מעניין, דווקא עם תיקון ליל שבועות. יש לנו מעין תעודת לידה של המרכז הקבלי בצפת, למרות שצפת לא מופיעה בתעודת הלידה. בתיקון ליל שבועות, שהוא התיקון הראשון והחשוב ביותר ובעל ההשפעה הגדולה ביותר, שנעשה על ידי רבי יוסף קארו ורבי שלמה הלוי אלקבץ, מדובר על התגלות שהייתה בפיו של רבי יוסף קארו, דיינו, קול דיבר מגרונו, והקול הזה הוא מעודד, דוחף את המשתתפים, שהיו מעטים, לא היה מניין במפגש הראשון, אחר כך היה, לעלות לארץ. לא נאמר שם לעלות לצפת, אבל ברור של לעלות לארץ, ובין המשתתפים, שלמה הלוי אלקבץ, שהוא מתעד למעשה את המפגש הזה. ורבי יוסף קארו אמנם עולים לארץ אחר כך. לזה אני קורא תעודת לידה. למרות שצפת לא נזכרה, אבל זה אני ארחיב את הדיון אחר כך, ברור שיש דחיפות עצומה בהתגלות בקולו של רבי יוסף קארו לעלייה. ויש שם ביטויים מאוד מאוד חזקים. תיאורים פלסטיים של אנשים שחיים חיים מאוד מאוד טובים באימפריה העותמאנית, הם נמצאים באימפריה העותמאנית, ולמרות זאת הדחף שרבי יוסף קארו משמיע בקולו הוא לעלות מיד. עכשיו לפחות שניים מהמשתתפים בתיקון ליל שבועות הראשון עלו לצפת. והשאלה עכשיו, למה צפת ולמה לא ירושלים או פריה או חברון? הרי קודש אחרות בירושלים. התשובה היא לא תשובה פשוטה. וגם מה שאני אציע עכשיו, שלדעתי הוא די סביר ומבוסס, אבל כנראה זה לא כל הסיפור, הוא שהגליל היה בעבר הרחוק המקום האחרון של יצירה יהודית אחדותית לפני הוויכוחים. דהיינו, יצירת המשנה. לפני התלמודים, לפני כל הוויכוחים, הייתה תקופה של תנאים, והתנאים האלה קבורים בגליל. המקובלים שעולים לצפת, או אלה שחיים בצפת אחר כך, אחרי ש... אלקבץ וקארו עלו במחצית השנייה של שנות ה-30, הם קשורים קשר זה או אחר למשנה. אבל המשנה זה לא מה שאנחנו חושבים. שש סדרי המשנה בלבד. המשנה זה דבר הרבה יותר גדול. מצד אחד, אמרתי, יצירה אחדותית לפני הגירוש. של היהודים מארץ ישראל.
דבר אחר, עבור המקובלים, המשנה היה גם ספר הזוהר. כי המחבר של ספר הזוהר, רבי שמעון בר יוחאי, היה תנא. וקראו לו בשם תנא גם בספרות הזוהרית. אז החזרה היא לא רק חזרה למשהו טכני שאנחנו קוראים לו משנה, דהיינו עניין הלכתי גמור, אלא לספרות הרבה יותר מקיפה. והספרות הזאת כוללת החיבור החשוב ביותר לקבלה, שהוא ספר הזוהר שנכתב במערה במירון לפי דעת המקובלים. למה חשוב לחזור לאזור הזה? בניגוד לתפיסות מודרניות, מקובלים האמינו שאנשים מן העבר לא נפטרו לגמרי, אלא עדיין אפשר להגיע אליהם על ידי עלייה לקבר, השתחוות, ניסיון לדובב אותם, ולקבל הדרכה וביאור לפעילות הפרשנית לספר הזוהר. דהיינו, זה חזרה לא רק למקום מסוים, אלא למקורות ידע, אלה התנאים, שחלקם נחשבו למקובלים, שאפשר להתקשר אליהם ולשוחח איתם, וזה מה שקורה לכמה מן המקובלים בצפת, שפוקדים את הקברים של התנאים, צריכים לגלות אותם לפעמים, לא תמיד זה ברור, אבל הרעיון הוא שמתחברים בחזרה לאישים שפעלו בעבר ויצרו את הבסיס של היהדות הרבנית מצד אחד ושל הקבלה מצד שני. התופעה הזאת של התחברות לאישים ולא רק למקום, לדעתי חשובה ביותר, משום שזה ניתן לתיעוד. יש לנו עוד סיבות להניח שהמשנה במשמעות זו או אחרת חשובה למקובלי צפת. למשל, רבי יוסף קארו, כשרצה לזכות בהתגלות, היה אומר משניות באופן די ברור. הוא ידע בעל פה כמובן, ובלילה, לפני שהוא ביקש לזכות להתגלות, הוא אומר פרקי משנה. המשניות הן דרך טכנית להגיע להתגלות. כך הדבר גם לגבי מקובל אחר שפעל בצפת, רבי חיים ויטל, שגם הוא משתמש במשניות כדי לזכות לסוג של השראה, רוח הקודש או התגלות. אנחנו רואים שהמשנה זה לא רק מקום מסוים, לא רק אנשים מסוימים, אלא גם טכניקה מיסטית, במקום להשתמש בטכניקות אחרות, כמו אמירת שם האל, נשימות, כמו שיש לנו במסורת היהודית, בצפת בחרו במשנה כאמצעי הפשוט ביותר, הידוע ביותר, כי אנשים ידעו בעל פה, כדי לזכות לסוג של התגלות. לדעתי, זו אחת הסיבות העיקריות, לא רק לעלייה לצפת, אלא לעובדה שאנשים נשארו שם. העובדה שמישהו עולה זה לא בהכרח אומר שהוא צריך להישאר, כי היו הרבה אנשים שעלו לירושלים, ועזבו את ירושלים ונסו או לצפת או לדמשק, מקובלים. אנחנו יודעים, זה לא, אין הכרח שמישהו עולה לאיזה מקום ונשאר שם. מה שמעניין אצל מקובלי צפת ברובם הגדול, הוא שהם נשארים בצפת. הם עולים ונשארים שם לאורך זמן. הם יוצרים, אני רוצה עכשיו לאפיין את מה שקורה בצפת, הם יוצרים תופעה תרבותית יוצאת דופן, שלא הייתה בתולדות ישראל
לא בעבר ולא אחר כך, שקבוצה מאוד קטנה של אנשים, תוך זמן קצר מאוד, אנחנו מדברים עכשיו על משהו כמו 30 שנה, יוצרים מרכז שהוא חשוב לא רק למקובלים, אלא חשוב לעם היהודי באופן כללי. רבי יוסף קארו כותב את הספר שלו, ברובו הגדול, כותב את זה בצפת. מדברים על יצירה הלכתית מהמעלה הראשונה, שלא היה אחר כך דבר דומה. בצפת נכתבים גם פיוטים שונים, שמחר אנחנו נדבר על אחד מהם, שהופכים להיות חלק מהריטואל היהודי, לחדודי למשל. בצפת נכתב, בתקופה הזאת, נכתב פירוש חשוב מאוד לתורה של רבי משה אלשיך. חיבור שהייתה לו השפעה עצומה אחר כך. בצפת נכתבת ספרות מוסר קבלית, ששינתה לדעתי את פני הרוחניות היהודית, לאורך מאות בשנים ועד היום, ועל זה אנחנו נדבר במפגש האחרון. כל הדברים האלה נוצרים על ידי מספר קטן של בני אדם, במקום לא עשיר, בנסיבות שלא היו נסיבות קלות. למשל, קורדוברו נפטר בגיל 48. הארי, שנדבר עליו, המשך, היה הרבה יותר צעיר כשהוא נפטר. זאת אומרת, זה חלק מתוך החיים של התקופה. זאת אומרת, הם חיו בלחצים גם בריאותיים וגם כלכליים, והיו זקוקים למעשה לתרומות שהגיעו מאיטליה. מיד אני אדבר על הדבר הזה. וזה לא איזה דבר שיש לו אמצעים וצריכים לנצל אותם. האמצעים היו אמצעים דלים מאוד, והם היו תלויים למעשה בחסדים של גורמים מחוץ לארץ ישראל. למרות זאת, אנחנו מדברים על פעילות ספרותית מועצת שמצליחה להעמיד את צפת במרכז העולם היהודי, לא רק בגלל הקנוניזציה של מה שנכתב בצפת, אלא גם בגלל העובדה שאנשים התחילו לעלות לצפת, ללמוד עם האנשים האלה. זאת אומרת, בשנות ה-50-60, כבר אנשים עולים ממקום מאוד מפותח, ששמו איטליה, ללמוד קבלה בצפת, ונשארים פה. זה סימן שהמרכז הזה הפך להיות למרכז קנוני כבר, שאנשים עוזבים מקום פורח מאוד כמו איטליה, לא רק איטליה, גם מאשכנז, גם מצפון אפריקה, אבל בעיקר איטליה, עולים ולומדים עם מקובלים הצפתים. זה מלמד שזו הייתה אבן שואבת בקנה מידה של העולם היהודי, וזה לא רק מרכז פורח כשלעצמו. ההסבר שאני מנסה לקדם פה הוא לומר שהמשיכה לצפת קשורה לגיאוגרפיה מיוחדת. אמרתי, הספר הזוהר והמשנה והתנאים, כולם נמצאים בסביבות צפת, ומי שעולה, עולה למין מעבדה רוחנית שאין לה דוגמה. עובדה היא שחלק גדול מהקבלה הצפתית היא פרשנות לספר הזוהר. אותו ספר שנכתב לדעת המקובלים במירון, המקובלים בצפת, בייחוד בצפת, הרבה יותר מאשר בכל מקום אחר אי פעם, כתבו פירושים על הספר הזה, ואני אתרכז בהמשך בקורדוברו, שכתב לא פחות מאשר 30 כרכים גדולים, פירוש לספר הזוהר, שאין ספר קבלה אחר, שהוא מסתרע על פני
כמות כזאת של חיבורים. אז הפריחה של הספרות הזוהרית בארץ ישראל, לפי דעתם שמקובלים, גרמה לאמונה למקובלים שזה המקום של היצירה מן הסוג הזה. כמובן, גם העניין של המשנה תרמה, למשל, מגיע לצפת מאשכנז, אדם ששמו רבי יוסף בן שלום אשכנזי, התנה מצפת, כך קוראים לו. למה התנה מצפת? כי הוא בא לצפת יהיה לחפש נוסחים של המשנה. הוא רוצה לעשות מהדורה ביקורתית, מה שאנחנו קוראים מדעית, של המשנה, אז הוא בא לצפת. ומה שהוא הספיק לעשות, דבר די מעניין, שאפילו חוקרי משנה ביקורתיים מהאוניברסיטה העברית, מתייחסים לאותו רבי יוסף אשכנזי, שהוא היה כבר נמצא בצפת בשנות ה-60 של המאה ה-16. אז אנחנו רואים שיש קשר בין מקום, בין יצירה בעבר ובין יצירה בהווה, שאנשים מגיעים כדי למלא בטריות בנושא שהם עמלים עליו. אז אפשר לקרוא לצפת הרנסנס הצפתי, שהוא ידוע בייחוד בגלל הקבלה, אבל יש בו גם צדדים אחרים, כפי שאמרתי קודם, ומחר אני אדבר עוד. הייחוד הזה של תחייה רוחנית מועצת, זה לא דבר שקורה במשך 100 שנה. אנחנו מדברים עכשיו על דבר מועץ מאוד. יש לו מקבילה מעניינת, ועל זה אני רוצה להרחיב את הדיבור. ב-1453 כובשים הטורקים, דהיינו, האימפריה העות'מאנית, את קושטא, את הבירה של האימפריה הביזנטית. ומה שקורה, שמלומדים נוצרים, של הדת האורתודוקסית, יהודי יוונית, עוזבים את האימפריה הטורקית עכשיו, העות'מאנית, ומגיעים לאיטליה, ייחוד לעיר פירנצה. מדוע פירנצה? בגלל ששם היה מישהו שהיה לו כסף, היה מעוניין בעניינים רוחניים. תוך זמן קצר מופיע בפירנצה, מה שנקרא הרנסנס האיטלקי, האינטלקטואלי, נקרא לזה, הפילוסופי, שמערבב גם פילוסופיה יוונית עתיקה, למיניה, מגיה, אסטרולוגיה וקבלה, כך שבסביבות 1490-95 אפשר לדבר על התקופה שכבר הדבר הזה נגמר. היינו, הרנסנס האינטלקטואלי האיטלקי כבר התחיל להשפיע על כל אירופה, בפירנצה לא כל כך כבר, פשוט מסיבות פוליטיות. הדבר הזה ידוע כרנסנס שהשפיע על כל אירופה, ודומה לרנסנס הצפתי, שגם הוא השפיע על אירופה. לא רק על יהודים, גם על הנוצרים, על זה אני לא אוכל להרחיב. אז יש לנו שתי תופעות שבהן סוג מסוים של גירוש גורם לאינטלקטואלים לעזוב מקום שהתפתח במשך מאות בשנים, לעבור למקום חדש, בגלל זה ליצור באופן מועץ ולשנות את פני התרבות, בין אם זה הנוצרית, בין אם זה היהודית. מכנה משותף של שני הדברים האלה זו הקבלה. כי הקבלה מסוג אחר, לאו דווקא ספר הזוהר, אחר כך גם ספר הזוהר, אבל בהתחלה זה לאו דווקא ספר הזוהר, אבל הקבלה הייתה חלק משני סוגי הרנסנס.
עכשיו, כיוון שהרנסנס האיטלקי כבר פרח בזמנו של רבי משה קורדוברו וקבלת צפת, אנחנו מדברים עכשיו על מרחק של 50-60 שנה, השאלה היא אם יש קשר כלשהו בין שתי התחיות הרוחניות שמתרחשות במרחק גיאוגרפי לא גדול, מבחינת זמנית בתקופה, פחות או יותר אותה תקופה, אם יש קשר כלשהו ביניה. הקבלה היא כמובן מכנה משותף, אבל הקבלה, כפי שהיא התקבלה בפירנצה, היא התקבלה בצורה לגמרי שונה מאשר בצפת. בעולם הנוצרי, הקבלה הפכה להיות לכלי לחיזוק הנצרות, ויותר מזה, כלי לניסיון להמיר את דתם של היהודים באמצעות הקבלה. כיוון שהנחתי היא שבצפת ידעו מה שקורה בפירנצה, והדבר הזה הוא בטוח ולא עניין של אולי, משום שהרבה מקובלים באו מאיטליה ולמדו קבלה בצפת, הנחתי היא שאחד הסיבות של הפריחה הקבלית בצפת הוא ניסיון לתת תשובה לפרשנות הנוצרית שנוצרה לקבלה באיטליה. ורבי משה קורדוברו הוא האיש שנותן את הביטוי הברור ביותר לתופעה הזו של תגובה. הוא אומר במפורש שהוא יודע שכמרים לומדים קבלה, וכמובן הם שואלים שרק פוגמים בזה, ואני רואה בחלק מהפעילות שלו, בייחוד כאשר מסביבו יש לו תלמידים שבאים מאיטליה, אני רואה ניסיון לענות למה שהוא הבין כעיוות הקבלה על ידי הנוצרים, על ידי חשיפה של המהות האמיתית של הקבלה. זה מעניין ששתי התחיות הרוחניות מתרחשות כ-40-50 שנה אחרי מה שנקרא גירוש. זה לא מיד אחרי גירוש. יש זמן, יש נדודים באמצע. צריכים להתיישב וצריכים ללמוד, ורק אז מתחילים ליצור. אז אם הסברי הוא נכון, התחייה הרוחנית הצפתית, שאין לה דוגמה בעולם היהודי, לדעתי גם מאז אין לה דוגמה, הוא חלק מארגון מחדש של הקבלה על ידי מקובלים שבאו מספרד, נפגשו עם אתגרים, וזו הנקודה החשובה שאני עוד אדבר עליה, אתגרים חדשים שלא היו בספרד, כמו תרבות הרנסנס, וזרזה אותם לתת תגובה למה שהם ראו כהתפתחות לא רצויה ברנסנס האיטלקי. נקודה אחרונה, גם הרנסנס האיטלקי בנוי על ההנחה שספרות קדומה שלא הייתה ידועה, כיוון שכתבה יוונית ולא ידעו במערב יוונית, הספרות הזאת תורגמה ללטינית, והיא פתחה למעשה את התחייה הרוחנית הזאת. גם בצפת ספר הזוהר הוא ספר קדום שלא היה ידוע, על זה אני אדבר בהמשך, אנחנו חושבים שכולם ידעו ספר הזוהר, אבל זה לא המצב. ספר הזוהר למעשה לא היה קיים כמעט. אז גם קורדוברו, הוא למעשה משחזר ספר שהוא לדעתו קדום, ובאמצעותו הוא גורם לפעילות קבלית מועצת. תודה רבה, האם יש שאלות? שאלה ראשונה, האם התופעה של
עלייה לקברי התנאים החלה ראשונה של המקובלים. לא. זה היה כבר מצוי בין היהודים ובין המוסלמים קודם. ומבחינה זאת היהודים, הם תפסו טרמפ על תופעה שהייתה קיימת. אין שום ספק בזה. שאלה שנייה, במידה ועלו לגליל בגלל המשנה הזוהר, למה עלו לצפת ולא לטבריה? זה עניין גיאוגרפי, כידוע לכם. צפת יותר קרובה למירון מאשר טבריה. הדבר הזה היה נכון גם אז. מה הפירוש השם קבלה? אילו יצירות נכללות בשם זה, פרט לספר הזוהר? המונח קבלה יש הרבה משמעויות. אחת זה לקבל, זאת אומרת ידע שבא במסורת בעל פה, זה לאו דווקא עניין מיסטי. אבל עם הזמן המונח קבלה הפך להיות לכינוי לסוג מסוים של ידע. מקובלים שונים נתנו משמעויות שונות למונח קבלה. יש כאלה שאמרו שקבלה מה שאתה מקבל מלמעלה, זה סוג של התגלות. אני שאמרו מה שאתה מקבל מהרב. יש כאלה שאמרו מה שאתה מקבל מלימוד בספר, אבל השם קבלה הוא הנפוץ ביותר מבין שמות שונים כגון חוכמת הנסתר, חוכמת החן. קבלה הוא בלי ספק הדבר המרכזי. אילו יצירות נכללות בשם הזה פרט לזוהר? כמובן עד צפת יכתבו כמה מאות ספרים שקוראים להם קבלה. אני עסקתי בדוקטורט שלי במקובל אחד שהוא לבד כתב כ-50 ספרים. המקובלים מכלילים בתוך קבלה גם חיבורים עתיקים כמו ספר יצירה, שהוא נוצר הרבה לפני הופעת הקבלה בימי הביניים. האם אפשר להסביר קצת יותר על הקבלה הנוצרית? כן. מה שקרה בשנות ה-80 של המאה ה-15, בסביבות 1480 ואילך, שקבלה שנוצרה באיטליה, כבר במאה ה-13, והמשיכו ללמוד אותה עד 1480, התחילו לתרגם את זה ללטינית ולאיטלקית. ויש לנו, יש בידינו, החיבורים האלה, למרות שהם רובם בכתבי יד, אבל הם נמצאים בידינו. המטרה של המקובלים הנוצריים הוא להוכיח את נכונות הנצרות. הם משתמשים בקבלה לפי הפירוש התיאולוגי הנוצרי, כדי להוכיח שהנצרות תקפה גם לגבי יהודים, ובאמת הם הצליחו לגרום גם להמרת דתם של מקובלים. אז אצלם מה שחשוב בקבלה זה השילוש, למשל. הופעה של מונח כמו שם בן, אז הם מפרשים זה מיד, כמו דבר על ישו. והדבר הזה תפס במידה מדהימה, שקשה מאוד להאמין שעד היום, אין לנו רשימה של ספרי קבלה נוצרית שנוצרו במאה ה-16. זאת אומרת, אנחנו מדברים על עשרות רבות שעדיין החוקרים לא התקינו רשימה אפילו, לא מדבר שלא התפיסו ולא קרו. התופעה הזאת גרמה, למשל, מקובל נוצרי, אולי מקובל הנוצרי החשוב ביותר, יום פוסטל, לבוא לארץ בתקופה של קבלת צפת, לבוא לארץ פעמיים, לחפש כתבי יד. איזה כתבי יד? כנראה כתבי יד של הזוהר, כי הוא תרגם את ספר הזוהר ללטינית. אז קבלה נוצרית זה נושא מדהים שהמחקר רק התחיל לטפל בו. טוב, האם אתה יכול להרחיב על הקשר של קבלה נוצרית והנאופלטוניזם?
הקשר בין המשתה לשיר השירים. בהחלט שאלה מצוינת, יש קשר מאוד מאוד ברור בין אפלטון, שהוא הגיבור החשוב ביותר של הרנסנס הפלורנטיני, כי חיבוריו היו ידועים מעט מאוד בימי הביניים, והם תרגמו מיוונית ללטינית על ידי מרסיליו פיצ'ינו, בסביבות ההתחלה, 1469, ובמשך הזמן עד 1499, הספרות הניאו-אפלטונית מתרגמת. יש קשר חזק בין הקבלה הנוצרית והניאו-אפלטוניות, בייחוד בגלל העובדה שגם הקבלה היהודית הושפעה על ידי ספרות ניאו-אפלטונית. אז הנוצרים פתאום הם רואים מצד אחד קוראים את אפלטון, המפרשים של אפלטון, בפלוטינוס, בלטינית, קוראים קבלה ורואים זיקה, והם אומרים את זה בצורה מאוד מאוד ברורה, זיקה מאוד מאוד חזקה. ובבחינה זאת, אין די צודקים, שגם הקבלה היהודית וגם העולם הרנסנס האיטלקי יונקים במידה זו או אחרת ‫מהניאו-אפלטוניות. ‫מה בדיוק הקשר בין הרמ"ק והארי? ‫אני אדבר על זה במשך הזמן. ‫ממה נתקיימו המוקבלים בצפת? ‫כפי שאמרתי, כל אחד זה משהו אחר. ‫הארי, למשל, הוא היה סוחר. ‫אבל ברור לנו שישיבות, ‫בצפת היו כמה ישיבות, ‫הם קיבלו תרומות מאיטליה. ‫ואי אפשר להבין את ההתפתחות ‫הצפתית בלי איטליה. ‫תנסו לחשוב על ארץ ישראל ‫בשנות ה-50-60 בניו יורק. ‫הכסף בא ממקום, ‫הדבר הזה הוא טעון עדיין ‫הרבה מאוד מחקר. ‫זהו קשר אחר, מאוד מאוד חזק, ‫הוא שבאיטליה היו בתי דפוס, וכל מי שרצה להיות מוכר, היה צריך להדפיס את הספר שלו, היה צריך להדפיס באיטליה. אז המקובלים הצפתיים, חוץ מהארי, אני לא אדבר עכשיו על הארי, הארי לא רצה את זה, אבל קורדוברו במפורש, הם רצו להדפיס את הספרים שלהם, והספרים שלהם נתפסו זמן קצר אחרי מותם באיטליה, והם היו תלויים סבר שולחן ערוך. איטליה הייתה למעשה לא רק ארץ עשירה, אלא הארץ של הדפוס. בלי דפוס אין קיום אינטלקטואלי. אז נתקיימו מנדבות. הארי היה סוחר. קורדוברו לא. קורדוברו למד כל הזמן, ועוד יותר מה שהוא למד, הוא כתב. הוא היה ראש קהילה, קהל פורטוגזי, משום כך הקשר כנראה לפורטוגל, והוא קיבל שכר כלשהו על עבודתו בתור מורה הוראה בהלכה, לא בקבלה. טוב, על קורדוברו אני אדבר עוד. יש שאלה על הספרים שלו, אני אדבר עם עצמן. כמה סוגי קבלה ישנם, מה ההבדל ביניהם, אינני יודע. יש כל כך הרבה סוגים של קבלה שאין לי זמן למנות אותם. וההבדלים ביניהם לפעמים הבדלים גדולים מאוד. במסגרת הזאת אני לא יכול פשוט אפילו לנסות להיכנס. אני צאצא של רבי יוסף סגיס. גם הוא למד קבלה, והוא למד יותר עם רבי יוסף קארו, לא רק קבלה. אז כמובן יש לנו עוד כמה פגישות, ושם אני אנסה לענות גם לשאלות שלא עניתי כרגע, כי זה לא הזמן. אבל בכל מקרה אנחנו מדברים על חבורה יחסית קטנה, בזמן קטן, קצר, עם אמצעים דלים, יצרו ספרות שהשפיעה,
סמוך אליהם, לדעתי, עד החסידות, כולל החסידות, ועד עצם היום הזה. למשל, ספרי קורדוברו, 30 כרכים גדולים, לא נתפסו אלא בדורנו. ספר אור יקר, למה? זה עולה הרבה כסף. רק בדורנו יש אמצעים כאלה שאפשר להדפיס 30 כרכים. לפני זה לא היו אמצעים מן הסוג הזה. טוב, תודה רבה. להתראות מחר.